הוא יודע שיש שם מישהו למעלה, כי אם אתם תסתכלו על השמיים, לא תצליחו לראות את אלוהים, נכון? אלא אתם תצליחו לראות את מה שהוא ברא, ולהאמין שהוא עשה את זה. שבת שלום מבורך לכולם. אנחנו מודים לאלוהים שאנחנו יכולים לבוא לשמוע את דברו של אלוהים. בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על נושא מאוד חשוב, והנושא היה איך ללמוד ללכת בחושך. ולמדנו גם שהשיר בישעיהו פרק 60 אומר, קומי אורי כי בא עורך, וכבוד אדוני אליי צרח, כי הנה חושך יחסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני ואורו עלייך ייראה. וכבודו, סליחה, וכבודו עלייך ייראה. וזה בעצם אורו. אז כשאנחנו שומעים את הסוגים האלה ובעצם יודעים איך ללכת בחושך, אנחנו גם צריכים לזכור שאנחנו נגיע לאיזשהו מקום מסוים שאלוהים רוצה שאנחנו נגיע, ועל זה אנחנו נדבר היום. באופן מפתיע, הכתובים לא תמיד מתאימים, יותר נכון להגיד, באופן לא מפתיע, הכתובים לא תמיד מתאימים למחשבות שלנו, נכון? אלוהים אמר, המחשבות שלי הן לא המחשבות שלכם. והרבה פעמים אנחנו רואים את הדברים בצורה אחרת ממה שאלוהים רואה אותם, כמו שהיום דניאל אמר שאנחנו, הסטנדרט שלנו הוא אחר לחלוטין מאשר הסטנדרט של אלוהים, על ההתייחסות שלנו אליו. זה מכיוון שהמחשבות שלנו הן באמת לא המחשבות של אלוהים. אבל הוא נתן לנו אוצר, אוצר גדול מאוד שזה דברו. ודברו יש לו את היכולת לפרש את עצמו בצורה מוחלטת. וכשאנחנו לומדים את דבר אלוהים ונותנים לדבר אלוהים לדבר אלינו, וכשאנחנו לא מבינים משהו, אז דבר אלוהים מפרש את עצמו. זאת אומרת, אלוהים מפרש את עצמו. אלוהים לא זקוק לבני אדם כדי שיגידו מה הוא אומר, נכון? או מה הוא חושב. כי אלוהים יכול לעשות את זה בעצמו, לכן הוא אלוהים. ואנחנו מודים לאלוהים שגם היום יש לנו הזדמנות ללמוד מה קורה כשאנחנו כבר מגיעים למקום הזה. למדנו איך ללכת בחושך ולהגיע למקום. דרך אגב, איך למדנו את זה? איך זה נראה בטבע? ללכת בחושך בצורה של ההמחשה שהייתה לנו. דיברנו על זה ציפור, נכון? זאת הייתה התנשמת, שבעלתה מוחלטת היא יכולה למצוא את הטרף שלה על ידי החושים המחודדים שקבועים בה. אלוהים קבע בה את זה, היא לא הלכה לי לעשות איזה קורס איך לעוף בחושך, נכון? החוקים האלה של אלוהים קבועים בה. ואנחנו דיברנו על החשיבות של האימוץ של החוקים של אלוהים בחיים שלנו, כדי שאנחנו נצליח להיות בעצם מי שאלוהים רוצה שאנחנו נהיה. זאת אומרת, אנחנו מאמצים את החוקים האלה כדי שאנחנו נצליח להיות מי שהוא רוצה שאנחנו נהיה. אתם זוכרים את כמובן הסיפור של משה בכתובים? הסיפור שלו הוא מדהים, כי הסיפור של משה לא היה יכול להיות הסיפור של משה כפי שאנחנו מכירים אותו, אלא אם כן אלוהים היה איתו. היום השם של הדרשה זה מפגש פסגה, עלי אליי, מפגש פסגה. דרך אגב, הביטוי הזה, מפגש פסגה, הוא לא ביטוי דווקא שקשור בהתחלה שלו, במהות שלו לעניינים תיאולוגיים, אלא יותר פוליטיים. וזה קשור בדרך כלל לפוליטיקה, שבו הביטוי הזה מתאר ראשי מדינות או מעצמות, למשל נשיא רוסיה נפגש עם נשיא ארצות הברית, אוקיי? זה נקרא מפגש פסגה. או שנתניהו נפגש עם נשיא ארצות הברית. אז זהו בעצם מפגש פסגה שמפגיש בין הסמכויות הגבוהות ביותר שיש להם את היכולת וגם את הסמכות לקבל הסכמה בנושאים שדורשים החלטות אמיצות, אוקיי? זאת אומרת שצריך לקבל החלטה מאוד גדולה לגבי איזושהי מדינה, עושים מפגש פסגה ומקבלים החלטות בהתאם. התנ"ך מדבר גם הוא על מפגשי פסגה בין אלה שאלוהים בחר לבינו. אלוהים בוחר את אלה שהוא רוצה שייצגו אותו, והוא נותן להם תפקיד לא פשוט, אבל הוא מבטיח להם, אל תדאגו. אם אתם באמת באים באמונה ויודעים מי אני, אין לכם בכלל ממה לחשוש,
אתם תצליחו לעשות את מה שאני מטיל עליכם. למשה גם לא היה קל, אני לא יודע אם הוא הסתכל במראה, אם בכלל הייתה מראה, אבל אולי הוא הסתכל באיזה שלולית בבאר או משהו, הוא ראה את עצמו איך הוא נראה, והוא ידע מה היכולות הפיזיות שלו בגיל 80, נכון? אבל אלוהים אמר לו, אל תדאג, אני אהיה איתך. היכולות הפיזיות של משה היו בהחלט יכולות להיות מכשול. אבל אלוהים רצה להראות גם לו וגם לעם שלו שבעצם היכולות האלה תלויות בו לחלוטין. משה התבקש מאלוהים כמה וכמה פעמים לעלות על הר, נכון? ביקש ממנו כמה פעמים לעלות אליו לא סתם על הר, אלא אל ראש ההר. בוא נקרא למשל בשמות את המפגש הראשון של משה עם אלוהים, זה היה על ההר, שם הוא פגש אותו, על הר סיני מול הסנה הבוער. ולאחר מכן אלוהים הבטיח לו שעם ישראל יעמוד מול ההר הזה לאחר שאלוהים יוציא אותם ממצרים. זאת הייתה הבטחה מאוד מאוד גדולה, זה לא דבר קטן, מכיוון שהיציאת מצרים לא הייתה אפילו באופק. משה עדיין לא עמד לפני פרעה, אבל כבר אז הוא קיבל את ההבטחה. כמה אמונה צריך פה? כמובן אמונה מאוד גדולה. משה עלה על הר סיני כמה וכמה פעמים, בשמות י' ת', אחרי שבני ישראל יצאו ממצרים, אנחנו קוראים בפסוק 3, ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור, כה וכה, זה מה שתגיד לעם ישראל. אחר כך בפסוק 20 אנחנו קוראים, וירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר, ועוד פעם, ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר. ואז אנחנו קוראים בפסוק 26 שמשה יורד אל העם, אוקיי? בשמות כ"ד אלוהים עוד פעם קורא למשה ואומר לו, תעלה אליי ההרה ויהיה שם ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. ומשה עושה מה שאלוהים אומר לו, וכמה פעמים הוא עלה, נכון? ויקם משה ויהושע משרתו ויעל משה אל הר האלוהים, ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב אליכם. והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש אליהם. משה ויהושע עולים למקום אחר, ליותר גבוה, אבל משה עולה לבדו אל ההר. ויעל משה אל ההר, ויחס הענן את ההר. אז כאן אנחנו רואים שמשה נמצא על ההר עם אלוהים, ובני ישראל כבר לא רואים אותו. כדי להגיע כמה וכמה פעמים בגיל 80 לטפס על הר זה לא קל, נכון? ואנחנו לא שומעים פה שום תיאור של הקושי שהיה למשה לעשות את זה. אלוהים אומר לו, תעלה להר, משה עולה להר. מתי עליתם לאחרונה על הר? מי, לדוגמה, מי עלה את מצדה? עליתם את מצדה? ברגל. לא ברחבל, כמובן ברגל. ברגל. אני עליתי כמה פעמים, גם עם הילדים שלי, זה לא קל. ואני אגיד לכם, דווקא הם עשו את זה יותר קשה. אני זוכר בתור נער שעליתי את המצדה, אז זה היה שביל בלי מדרגות. שביל הנחש. כן, שביל הנחש. זה באמת השם של השביל. זה היה בלי מדרגות, וזה היה לי יותר קל מאשר לעלות עם מדרגות. נכון. עם המדרגות, ודווקא אני שמתי לב שיש אנשים שיש את השביל ליד המדרגות, שצמוד למדרגות, מעדיפים לעלות על השביל ולא לעלות מדרגה, מדרגה, מדרגה. אבל אתם צריכים לראות את ההתנשפויות של האנשים, וזה לא כל כך קל, ועוצרים, ויש תחנות בדרך, וזה לא פשוט לעלות, וזה לא נחשב להר כל כך גבוה, אוקיי, זה בסך הכל הר יחסית... 450. כן, גם משהו. מה? אתם יודעים מה גובה של הר סיני? לפחות לפי מה שאני קורא. כן, 2,197. יש לך מוח אנליטי, אתה זוכר את כל הנתונים האלה. טוב, אני לא בדקתי את האמת, אז אני לא יכול להגיד לכם אם זה נכון או לא נכון. זה ג'בל מוסא, זה בסך הקטרינה, זה מקום... לא איפה שאומרים שהיה הר סיני. כן, כן, לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני רק אומר שזה היה הר יותר גבוה ממצדה, וזה מספיק לי. אוקיי? תנסו לעלות על ההר בגיל 80 ותבינו על מה אני מבין. אז בעצם מה העיקרון שאנחנו רואים? העיקרון התנכי, אנחנו הרי באנו ללמוד היום מאלוהים. הוא צריך לדבר אלינו.
והוא מדבר אלינו כדי שמשהו יקרה בחיים שלנו. אז העיקרון התנ"כי אומר דבר כזה, אם אלוהים קורא לך ללכת אליו, גם אם אלוהים נמצא על הר גבוה, תתחיל לעלות. אלוהים ייתן לך את הכוח לעלות בכל הפעמים שהוא יקרא לך. לא משנה אם זה פעם או פעמיים או 20 או 100. וגם כמובן אם אתה בגיל 80 או באיזה גיל שאתה נמצא. היכולות שלנו הן לא על פי המחשבות שלנו, אלא על פי המחשבות של אלוהים, וזו איננה רק תיאוריה. בחיים שלנו אנחנו לא תמיד מטפסים על הרים גבוהים בגיאוגרפית, אלא הרים גבוהים בחיים שלנו. אנחנו מקבלים עלינו, על עצמנו משימות באמונה שאנחנו נצליח לעשות אותם מכיוון שאלוהים אמר. בחיים שלי זה קרה, אני מאמין שגם אצל חלקכם זה קורה, שאתם עומדים אל מול משימה שאתם אומרים, וואו, זה נראה לי קצת, לא קצת, אלא מאוד קשה, שאני לא יודע אם אני אצליח לעמוד בזה. ואחרי תקופה מסוימת שאלוהים עוזר לכם, אתם מסתכלים למטה מההר הגבוה וזה ואומרים, וואו, תודה לאלוהים, אני באמת נמצא פה. אני נמצא כאן בנקודה הזאת שאלוהים הביא אותי לכאן, אחרת לא הייתי מגיע. והחיים של אדם מאמין הם באמת השתקפות של היכולת שאלוהים רוצה שתהיה לנו. אנחנו פועלים בעולם הזה, ואנחנו לא יכולים לפעול ללא יכולת. גם משה, אלוהים קורא לו אל ההר, הוא לא מתחשב. משה אומר לו, תגיד לי, לא יכולת לקרוא לי פעם אחת וזהו? היינו סוגרים את כל העניין, הייתי יורד וזהו, בשביל מה? תעלה תראה, תעלה תראה, תעלה תראה. בשביל מה כל הפעמים האלה? אלוהים לא נותן לנו את המחשבות שלנו כמודל, אלא הוא שם בנו את המחשבות, כי פרעו הר לא פחות גבוה מהר סיני. לעבור את פרעו זה לא היה דבר כפשוט. בשביל משה זה היה הר עצום. להגיע לפרעו, ואיך אני אדבר עם פרעו? מה אני אגיד לו? שלח את עמי. מי אתה בכלל שאני אשלח את העם שלי? ההר שמשה היה צריך לעלות לפני שהוא עלה על הר סיני, היה הר גבוה מאוד מבחינה נפשית. אז בעצם איך היכולות של משה באו לידי ביטוי? אם אנחנו חוזרים עכשיו לימינו, לימינו אנו, אנשים היום שמטפסים על הרים, לוקחים איתם כמובן ציוד רב, נכון? זה לא עולה רק עם מטה. כמובן, הם לוקחים בגדים מיוחדים, לוקחים אוכל, ציוד שינה, כמובן, כל הדברים שבן אדם צריך לשרוד. לא מספיק שזה קשה, אתה לא תעלה בלי כלום. ויש הרים שאם אתה עולה בלי כלום, אתה לא תשרוד אפילו כמה שעות. אז מה בעצם משה לקח איתו כשהוא עלה להר סיני? אז הדבר הראשון שהוא לקח, נדבר עליו, הוא לקח איתו אכפתיות, וזה דבר מאוד חשוב. כדי לטפס על ההר שאלוהים מבקש מאיתנו לטפס, המוטיבציה הראשונית שלנו כדי לעודד אותנו לטפס, חייבת להיות אכפתיות. ויהי בימים ההם, שמות בית 11, ויגדל משה ויצא אל אחיו. אכפת לו מהם, הוא נמצא בארמון, אבל הוא רואה את האחים שלו. וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. הדבר הראשון שאנחנו מגלים על משה באופי שלו, זה היה אכפתיות. משה לא עלה על ההר, על הר סיני, כדי לראות את הנוף שמשתקף מההר הזה. היה למשה אכפת מהעם שלו, הוא לא נשאר אדיש למצב שלהם, והיה לו חשוב שהחמלה של אלוהים והכוח של אלוהים והדרך של אלוהים יפעל בחיים שלהם. הוא רצה לעזור גם אם לא ביקשו ממנו. כדי לקבל את הכוח לטפס על הר סיני, משה היה חייב לעלות עם הדבר החשוב הזה שנקרא אכפתיות. הדבר השני שהוא לקח איתו זה ענווה. זה משהו שבלעדיו אי אפשר להגיע לאלוהים. אי אפשר. התורה מעידה על משה שהוא היה האיש הכי ענב, נכון? ענב ביותר על פני האדמה. ומה זה באמת להיות ענב? זה להצליח לעלות על ההר. זאת אומרת, אתה מכיר בעובדה שאתה לא יכול לעשות את זה. זה דבר ראשון. שזה לא אתה תעשה את זה. שאם אתה תצליח לעשות את זה, שלא תרים את האף ותצעק לבני ישראל, עשיתי זאת! מההר, אלא אתה תכיר בעובדה שאלוהים הוא זה שנותן לך את הכוח לעשות, שלא לא בגלל שיש לך הרבה סוסים והרבה חיילים אתה תנצח,
אלא בזכות העובדה שאני נמצא איתך. וזה בעצם אחת הדרכים שהענווה באה לידי ביטוי בחיים שלנו. להיות ענב זה לא לשים את עצמך במקום שרק אלוהים יכול לעמוד, אבל מוכן לציית לכל מה שאלוהים יבקש. וזה כבר הדבר השלישי שמשה לקח איתו להר, מוכנות לציות. וכשאני אומר, שמתם לב שלא כתבתי רק ציות, נכון? לפני ציות אתה צריך להיות מוכן, וזה המוכנות להגיע למצב שאתה תצליח לציית, אתה צריך להכין את עצמך הרבה לפני. זה לא קורה בלילה. ואלוהים שיגיד, אוקיי, אני רוצה לעשות מה שאתה אומר אלוהים, ואז אתה מצליח. לא, זה תהליך שקורה, ואנחנו, אגב, אסור לנו להביט בעיניים שיפוטיות על אלה שלא מצליחים. כי הכוח שיש לנו, לא תמיד זה אותו כוח שיש לאלה שהם עוברים את מה שהם עוברים. אנחנו צריכים להבין שזה לא התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה לתמוך. ולעודד, ולחבק, ולעזור שהתהליך הזה יצליח לעבוד בחיים שלהם. זה לא תובנה שמגיעים אליה כל כך מהר. אפילו לתובנה הזאת לא קל להגיע. וכשאני אומר את זה, אני גם אומר את זה מניסיון. הרבה פעמים היה הצעה בחיים שלי שאני ביקשתי מאחרים דברים שלי אם היו נראים קלים, ועבורם זה היה כמו לעלות על הר סיני. ממש. ולקח לי זמן להבין שצריך פשוט סבלנות והרבה הרבה מאוד אהבה. כי להגיע לציות זה עניין של תהליך שמכין אותך לעובדה שאתה יכול בסופו של דבר להגיד, אני רוצה לעשות את מה שאתה אומר אלוהים, אני גם אצליח לעשות את זה. ואנחנו נגלה היום שיש כאן עניין מאוד חשוב של שייכות. אנחנו נגלה את זה היום בדרשה. אז המוכנות לציות מראה שמשה כבר היה זקוק לקורס של 40 שנה במדבר, כנראה, לפני שאלוהים קרא לו, נכון? לא שנה, שנתיים, שלוש, מתי משה היה ראוי מבחינתו של אלוהים להיות מנהיג של עם ישראל? כבר, הוא לא קרא לו שהוא היה בן 40. הרי הוא יכל אחרי שנה להגיד לו, אוקיי, אתה בן 41, יאללה, לך לדבר עם פרעה, אתה חזק, לך, הוצא את עמי. לא. מביא אותו למצב שהוא בעצם מוכן. עוד פעם, המחשבות של אלוהים הן לא המחשבות שלנו. אם אנחנו היינו רוצים לשלוח את משה למצרים, נו, אנחנו היינו שולחים אותו בגיל 80, היינו אומרים, oh, it's too late for you, מאוחר מדי, מה אתה תרח זקן. אבל המחשבות של אלוהים הן שונות משלנו. ולכן אנחנו רואים שאלוהים שולח את משה במצב שמשה יכול לתפקד הכי טוב. מתי? כשהוא הכי חלש, נכון? כשאתה חלש, אז אתה חזק. אנחנו יודעים את זה בחיים של שאול השליח. אז זה הדבר החשוב שאנחנו לומדים. משה היה מוכן לקריאה של אלוהים. הדבר הרביעי, כמובן, שהוא חשוב, אני לא שמתי את הדברים האלה דרך אגב בחשיבות שלהם, אוקיי? זה לא הולך לפי סדר אחד אחרי השני. זה ארבעה דברים, תשימו אותם באיזה מקום שאתם רוצים. אמונה היא מאוד מאוד חשובה כמובן. אמונה במה שאלוהים מבטיח. אלוהים מבטיח לך. והוא אומר לך, אל תדאג, אני אהיה איתך. מה הדבר הראשון שאלוהים עשה עם יהושע בן נון, אחרי שהוא נתן לו את התפקיד שלו? לכבוש את ארץ כנען. מה הוא אמר לו? אמר לו, אל תדאג, אני אהיה איתך. חזק ואמץ, אין לך מה לדאוג, אני אהיה איתך. והאמונה בהבטחות האלה היא הייתה בעצם המפתח להצלחה של יהושע. גם פה בשמות ג' פסוק 12 אנחנו קוראים, זאת הבטחה של אלוהים. ויאמר, כי אהיה עמך, או יותר נכון עמך אם אתם רוצים, וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך, והוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כמה מוטיבציה הייתה למשה לעלות על ההר הזה כשהוא ראה שההבטחה של אלוהים התגשמה, נכון? אלוהים מבטיח לו את זה מתי? לפני שהוא שלח אותו למצרים. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, אתם תהיו, כל העם הזה תהיו מול ההר. זאת הבטחה שאני מבטיח לך. משה הולך למצרים עם ההבטחה הזאת. והוא מצליח בסופו של דבר לראות שהעם עומד מול הר סיני, וכמה מוטיבציה זה נותן לו
לעלות על ההר הגבוה הזה, כשאלוהים אומר לו, עלה אליי, הוא נזכר שאלוהים שלח אותו למצרים. וכמובן שהוא מאמין לאלוהים. הכוח שיש למשה לעלות על ההר זה לא כוח אנושי. זה הכוח שאלוהים נותן לאלה שהם מוכנים לציית לו בכל מחיר. והכוח הזה, זה הכוח שניתן, אתם זוכרים גם את הסיפור על אליהו? הוא גם הוא עלה על הכרמל, נכון? וגם אליהו לא היה אז בסנעוריו. ואז שהתחיל הגשם, אז אחאב כבר היה בדרך לישראל, נכון? אבל אנחנו רואים שזה לא היה, לא עצר את אליהו, הוא שינס מותניו והוא רץ אחריו, אחרי המלך. אנחנו יודעים שבעצם הכוח שאנחנו צריכים בחיים שלנו כדי לעשות את מה שאלוהים אומר, הוא לא יכול להיות כוח אנושי. ילדים, תקשיבו, יש לכם זכות עכשיו לשמוע כאן בבית כנסת שלנו את המסר שאלוהים רוצה שאתם תקבלו. לא בגיל 40 אולי כמוני, או, אלא כבר מהיום, להשתמש בכם כיד ימינו, שאתם תלמדו את הדברים שאלוהים רוצה שתדעו, ותיישמו אותם בחיים שלכם. הכוח שאלוהים רוצה לתת לנו, הוא לא כוח כדי שאנחנו נשים סרטון ביוטיוב, שבטיק טוק, ונגיד, תראו איזה שפוני, איזה קוביות יש לי בבטן, או אני לא יודע איזה סרטונים שמים. אלא אלוהים רוצה שאנחנו נשתמש בכוח ובמתנות שהוא נותן לנו כדי לעשות את מה שהוא מבקש. להביא עוד אנשים, לתת לנו חוכמה, לתת לנו כוח. הסיפור של משה זה סיפור מדהים. לא על יכולת אנושית, על מה שאלוהים יכול לעשות בחיים שלנו. כי זה לא מספיק ללמוד ללכת בחושך. אנחנו יכולים אולי ללמוד ללכת בחושך, אבל לאן אנחנו הולכים? אנחנו צריכים להגיע למקום שאלוהים רוצה שאנחנו נהיה, ולעשות במקום הזה את מה שאלוהים מבקש. זאת היא המטרה. לא רק ללמוד ללכת בחושך. ההליכה בחושך מביאה אותנו למקום שאלוהים רצה שאנחנו נגיע. אבל שם במקום הזה אנחנו צריכים לפעול בדרך שאלוהים נותן לנו את היכולת. מה לקח איתו משה בדרך לפסגה? הנה ארבעת הדברים שלמדנו: אכפתיות, ענווה, מוכנות לציות ואמונה. אנחנו מרגישים שגם אם אין לנו יכולת להגיע לאלוהים, אולי חלק מהדברים האלה חסרים אצלנו. מה אתם אומרים? שבוע. הדרך אלוהים היא לא דרך קלה, ממש ממש לא קלה. כדי להגיע לאלוהים, אל תיקחו אותי עכשיו למקומות שאני לא רוצה שתיקחו. להגיע, הדרך של אלוהים היא לא קלה, וכדי לפגוש את אלוהים צריך להתאמץ. זה לא קורה במקרה. צריך להתאמץ וצריך לעשות את מה שאנחנו כן יכולים לעשות, ואפילו את מה שאנחנו כן יכולים לעשות לא קל לנו. לא קל לנו גם את מה שאנחנו יכולים לעשות. אוקסנה דיברה איתנו עכשיו על העניין של הקפה וכל, אני לא יודע מי כן שותה מי לא שותה, אבל העניין הוא לעשות, להצליח לעשות את הדבר הזה, לקבל את היכולת לעשות את מה שאנחנו מרגישים שאלוהים רוצה שאנחנו נעשה, להתאמץ ולעשות את הדברים, זה לא דבר קל. אבל לפגוש את אלוהים, אנחנו צריכים את ההדרכה הזאת, האכפתיות, את הענווה, מוכנות לציות ואמונה. אתם יודעים מה? יש אולי עוד דברים. אבל זה משהו שאלוהים יכול לגלות לנו. אם אנחנו מרגישים שאין לנו את היכולת להגיע לאלוהים, אולי אנחנו צריכים לחשוב ולהתפלל שאלוהים יגשים חלק מהדברים האלה בחיים שלנו. אלוהים לא היה חייב לבקש, כמו שאמרנו, ממשה בכל פעם לעלות להר. הוא היה יכול לרדת אליו. זה מי יותר קל? למשה לעלות להר או אלוהים לרדת למשה? נו, מה אתם אומרים? אלוהים, אני בן 80. בשביל מה אתה אומר לי לעלות לשם? נו, אתה לא יכול לרדת, הרי לרדת גם זה יותר קל. אתה בכלל אלוהים, אז מה אני אומר? אפילו אם היית צריך לעלות על הר סיני, זה בכלל שום דבר בשבילך. למה אתה מבקש ממני לעלות להר? בשביל מה זה טוב? כדי לפגוש את אלוהים, כמו שאמרנו, אנחנו צריכים להתאמץ. וישוע אומר את זה גם בהקשר לדבר הכי חשוב שבן אדם יכול למצוא בחיים שלו.
צריך להתאמץ. ומה ישוע אומר במתי פרק זין, בדרשה על ההר? פסוק 13-14, הפסוקים הכל כך ידועים שחלקנו בטח יודעים אותם בעל פה. ייכנסו דרך הפתח הצר, כי רחב הפתח ומרווחת הדרך המוליכה לאבדון, ורבים ההולכים בה. אך צר הפתח וצרה הדרך המוליכה לחיים, ומעטים מוצאים אותה, המוצאים אותה. אתם יכולים לעשות עכשיו את הקשר בין טיפוס קשה על הר לכניסה למלכות אלוהים? ישוע מדגיש שהמפתח לחיים הוא צר, אוקיי? והדרך צרה, ו... סליחה, אמרתי מפתח או פתח? הפתח לחיים, התכוונתי פתח, לא מפתח. המפתח למלכות אלוהים הוא כמובן האמונה שלנו והדרך החיים שלנו עם אלוהים. אבל אני מדבר כאן על לקחת את הכלים המתאימים כדי שנצליח לעשות את זה. זה לא דבר פשוט, אנחנו צריכים ללמוד. ישוע נתן לנו את הכלים האלה בדרשה על ההר. סך הכל שלושה פרקים. ובדרשה הזאת, בדרשה על ההר, ישוע נותן לנו את הכלים כדי שבסופו של דבר אנחנו נצליח לעשות את הבלתי אפשרי, אפשר להגיד, ללכת בדרך הצרה הזאת. שמעטים יכולים. מי שלא מוכן לעשות מאמץ, אני אומר חד משמעית, לא יגיע לשם. זה לא קורה במקרה. זה לא קורה במקרה שאתה מוצא את אלוהים, נכון? זה לא מקרי. אלוהים דופק בדלת, דופק. מה אתה צריך לעשות? לקום ולפתוח. ולפעמים גם המאמץ הקטן הזה לא מצליחים לעשות. העניין של המאמץ זה לא הכוח האנושי שמושיע אותך, זה החלק האנושי שאלוהים רוצה שאתה תקיים, ולכן אנחנו לומדים ומבקשים מאלוהים את הכוח לעשות אפילו את זה. מי שמתאמן בטיפוס הרים, נכון? יותר קל לו לטפס על גבעה. מה אתם אומרים? נכון? מי שרץ מרתון, אין לו בעיה לרוץ עד לסופר, אם הוא ממהר, או אני לא יודע מה. אני זוכר שהיום כבר לא כל כך, כי אני שומר קצת על הברכיים, אבל אני הייתי רץ הרבה מאוד, ואני זוכר שפעם הייתי צריך להגיע מהר ממקום למקום, ולא הייתה תחבורה ציבורית, אמרתי, זה ממש לא רחוק. בגלל שאני רצתי 10 קילומטרים, בשבילי זה היה איזה 500 מטר או משהו כזה, עשיתי את זה ממש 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 מהר. ולכן הכושר שלנו, צריך להיות בחיים, הכושר הרוחני, אוקיי? זה לא דבר שאנחנו חייבים לקחת ברצינות את החיים הרוחניים שלנו. אלוהים מבטיח לכל בן אדם, לכל בן אדם על פני האדמה, לכל אחד, את ההזדמנות לפגוש אותו על ההר שבו הוא נמצא. הנביא ישעיהו בכמה מקומות מדבר על הר מאוד מיוחד, אוקיי? אני לא הבאתי את כל המקומות, הבאתי מקום אחד. הוא קורא להר הזה, מי יודע? הר השם. איך? הר השם. הר קודשי. נכון. פרק נון וו גם, אבל בסדר. יש גם בבית, כן, נכון. יש בכמה מקומות. הוא מדבר על זה בכמה מקומות. מה שמך? אושרי. איך? אושרי. נעים מאוד, שלום. דוד. ברוך הבא. דוד. שלום דוד. לא זוכר אותי? לא. בסדר גמור. אז ההר הזה שנקרא הר קודשי, למה אלוהים בעצם מתכוון במושג הזה, במונח הר קודשי? ואנחנו חייבים להבין את זה דרך דבר אלוהים. שימו לב, ישעיהו נ"ו, אני רוצה לקרוא את הקטע הזה כדי שאנחנו נבין בעצם את ההקשר. ישעיהו נ"ו מ-1-8. בבקשה, מי שאין לו את ההבנה של השפה של ישעיהו, כי לא קלה, לקרוא את זה בתרגומים. כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא, וצדקתי להיגלות. אשרי אנוש יעשה זאת, שימו לב שאין פה איזה עניין אתני. אשרי אנוש, מדובר על כל האנושות, יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. שימו לב, כל האנושות, שומר שבת מחללו, ושומר ידו מעשות כל רע. האם כל אדם על פני האדמה, על פי מה שאנחנו קוראים פה, צריך לשמור, לא לחלל את השבת? כן. לגמרי. זה מה שאלוהים אומר, דרך אגב, זה לא מסורת. אני קורא בתחילת הפסוק, כה אמר מי?
אדוני. אומר אדוני, זה מאוד מאוד פשוט, הבנה של כיתה א' יכולה להכניס אתכם בדיוק לנישה הזאת. מה אומר אלוהים? הישועה שלו עומדת לבוא, והאנושות צריכה לדעת מה הקריטריונים של אלוהים. פסוק 3, אל יאמר בן הנכר הנלווה אל אדוני לאמור, הבדל יבדילני אדוני מעל עמו, ואל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש. עוד פעם, פסוק 4, כי כה אמר אדוני לסריסים אשר ישמרו את שבתותיי, ובחרו באשר חפצתי ומחזיקים בבריתי. פסוק 5, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם טוב מבנים ובנות, שם עולם אתן לו, אשר לא יקרת. פסוק 6, כאן אלוהים חוזר לדבר אל בני הנכר, ובני הנכר הנלווים על אדוני, שימו לב לחמשת הקריטריונים, חלקכם כבר יודעים אותם בעל פה וזה טוב, חמשת הקריטריונים, מה זה נקרא להיות נלווה על אדוני, לשרתו, לאהבה את שם אדוני, להיות לו לעבדים, כל שומר שבת מחללו ומחזיקים בבריתי. האם ייתכן הדבר שאלוהים אומר לבני הנכר לשמור שבת? כמובן, בניגוד להרבה מסורות שאנחנו מכירים, שהן מסורות של בני אדם, שמחשבותם רחוקה מאוד ממחשבתו של אלוהים, בדיוק הפוך, אלוהים קובע שאלה בעצם הקריטריונים שלו להחליט מי שייך לו ומי לא שייך לו. עכשיו תשימו לב מה אנחנו קוראים בפסוק 7, לאן הוא מביא אותם? והביאותים אל הר קודשי, ושימחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא למי? ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. ושימו לב בפסוק 8, נאום אדוני מקבץ, איך הוא קורא לנוכרים? הוא קורא להם נדחי ישראל. עד כדי כך, מקבץ נדחי ישראל, עוד אקבץ עליו לנקבציו. זאת אומרת שלאלוהים יש תוכניות להביא עוד. מי שיצאו ממצרים היו גם ערב רב, יצאו אנשים שהם לא מעם ישראל, וכולם קיבלו את ההזדמנות להתלוות לאלוהים. זה מה שאלוהים רוצה, זאת התוכנית האוניברסלית של אבינו שבשמיים, כדי, כמו שכתוב פה, לקבץ עליו, על עם ישראל, לנקבציו. המושג הזה, כמו שאנחנו קראנו פה בפסוק 7, והביאותים, מי מביא אותם? הוא, אדוני. בוא נעצור פה שנייה, אנחנו צריכים להבין את הדרך שאלוהים מדבר פה. הוא לא אומר לעם ישראל להביא אותם, אבל הוא כן אומר לעם ישראל לייצג אותו. עם ישראל צריך להראות מי הוא אלוהים ומי מביא אותם בסופו של דבר. רוח הקודש פועלת, אנחנו לא רוח הקודש, אנחנו לא יכולים לפעול בלב של אנשים, אנחנו יכולים להגיד להם, הנה תקרא, זה מה שאלוהים אומר, כה אמר אדוני, ורוח הקודש פועל בלב של הבן אדם, ובסופו של התהליך הזה הבן אדם בעצמו מקבל את ההחלטה להתלוות למי? לעם ישראל? לא, הוא מתלווה לאלוהים, ואלוהים אומר שאני לא אעשה הבדל כמו שאנחנו קראנו, אל תגיד שאני אעשה הבדל בינך לבין העם שלי. אז מה זה אומר? זה אומר שהוא העם, זה אומר שהוא הפך להיות עם ישראל. זהו חלק אינטגרלי מהעם, אבל הוא מביא אותם למקום שנקרא הר קודשי. אז המושג הזה הוא לא סתם נמצא בדבר אלוהים, מכיוון שהעם של אלוהים נקרא בדיוק זה. הר קודשו של אלוהים זה העם שלו. ותשימו לב, אנחנו קוראים את זה בתהילים פרק ב' פסוק 6, כתוב, אני נסחתי מלכי, אלוהים אומר, על ציון הר קודשי. עכשיו אתם תחשבו, מה זה ההר הזה? האם הוא שם את המלך שלו על איזשהו הר גיאוגרפי? אנחנו מבינים שזה לא ככה, מכיוון שבתהילים עין ח' פסוק 78 אנחנו קוראים, ודבר אלוהים מפרש את עצמו בצורה מוחלטת, ויבחר את שבט יהודה, את הר ציון אשר אהב. אתם שמים לב שיש כאן הקבלה בשבט יהודה להר ציון. אלוהים בוחר את שבט יהודה, את הר ציון אשר אהב. שבט יהודה שממנו יצא דוד המלך וכמובן ישוע המשיח, בן דוד, זה הר ציון שאלוהים בחר מכל השבטים.
והשבט הזה הוא שבט יהודה. בהתגלות פרק י"ד אנחנו קוראים על 144,000 שהם פדויים מהארץ, ותשימו לב איך הם נקראים ומי המלך שלהם. ראיתי והנה השה עומד על הר ציון, ואיתו 144,000 אשר שמו ושם אביו כתובים על מצחותיהם. השה עומד על הר ציון, שאנחנו קראנו שהר ציון זה העם של אלוהים, אוקיי? מה זה נקרא שהוא עומד עליהם? כשאנחנו קוראים בתנ״ך על מישהו שעומד על עם, זה אומר שהוא מולך עליהם, אוקיי? הם שייכים לו. שם המשיח ושם אביו כתובים להם על המצח. ותשימו לב לנבואה בספר דניאל י"ב פסוק אחד. אנחנו כאן רואים מי עומד, אוקיי? ובעת ההיא יעמוד מיכאל, השר הגדול העומד על בני עמך. והייתה צרה אשר לא נהייתה מלהיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא ימלט עמך כל הנמצא כתוב איפה? איזה ספר? ספר החיים. אז אנחנו רואים כאן דבר מדהים. שמתם לב שאנחנו למדנו אולי עכשיו איזה 5-10 דקות על הר קודשי, אולי אפילו פחות. אנחנו נתנו לדבר אלוהים לגלות לנו את הפירוש. למה אלוהים מתכוון דרך מה שהוא מסביר, לא דרך מה שאנחנו מבינים מהמחשבות שלנו. ואני רוצה להגיד לכם היום שדבר אדוני, דבר אלוהים הוא הדרך היחידה של כל אדם היום בעולם לדעת למי הוא צריך להיות שייך. זה הדרך היחידה שכל אדם עלי אדמות יכול לדעת למי הוא שייך. האם הדרך למלכות אלוהים קלה? לא. אנחנו למדנו שהיא לא. צריך לטפס על הר גבוה, להגיע להר ציון לא מספיק להיוולד לאדם מסוים. ואני אגיד את זה עוד פעם אחת, כדי שאנחנו באמת נוכל להבין את זה כמו שאלוהים רוצה. לעלות ולהגיע להר ציון, להיות שייך לעם של אלוהים, לא מספיק להיוולד לאדם מסוים. לא מספיק שסבא שלך בנה בית כנסת. קבלי המסורת, ואני אומר קבלי המסורת כי מסורת יכולה להיות דבר נפלא, דבר מאוד מחבק ומאוד נעים, אבל יש מסורת שהיא מנוגדת לדבר אלוהים, והמסורת הזאת מרחיקה את בן האדם את בני האדם מאלוהים במקום לקרב אותם אליו. אני רוצה לספר לכם ניסיון קרה לי לפני זמן מה. מישהי הביאה איתה חברה לקהילה לשמוע דרשה, והיא שמעה את הדרשה, ואחרי הלל האישה הזאת ניגשה אליי ואמרה לי, אני לא כל כך ישראלית, נולדה פה בישראל, די לא ממש מבוגרת, ככה פחות או יותר בגילי, אולי קצת יותר, אבל העניין הוא שהיא אמרה, אני לא ממש מתחברת לעניין הזה של התורה, של הדברים, היה לי ממש קצת משעמם לשמוע את הדברים שאתה אמרת. ואמרתי לה, אני לא חושב שזה דבר מוזר, מכיוון שאת לא רגילה. אמר, לא, אתה לא יודע, סבא שלי בנה בית כנסת, הוא היה גבאי בבית כנסת. ואמרתי לה, ו... אז היא אמרה, כן, אז זה לא זר לנו, אנחנו כן מאמינים שצריך לבנות בית כנסת ו... וכל מה שקשור לזה. עכשיו, גם היה לה משהו שאולי אתם שמתם להם גם באינטרנט, עכשיו זה מאוד פופולרי, התנ״ך על תכשיט, שמעתם על דבר כזה? שכל התנ״ך נמצא כתוב בצורה מיקרוסקופית באיזשהו דבר, ואנשים סוחבים את זה איתם, לא כדי לדעת מה אלוהים אומר, אלא כי משתמשים בו כקמאה, אוקיי? לא ממש אכפת למה אלוהים אומר, העיקר שהיא מסתובבת עם הספר של היהודים. האם זה מושיע? האם אנחנו אומרים לא? אתם יודעים כמה אנשים משוכנעים שזה כן? המחשבות של אלוהים רחוקות מאוד. איך המחשבות של אלוהים פתאום הפכו להיות המחשבות שלנו? כי אנחנו קוראים את המחשבות שלו, נכון? אנחנו לומדים את המחשבות של אלוהים ומאמינים בהבטחות שלו. ולכן אנחנו יודעים שזוהי איננה הדרך. לא מספיק שסבא שלך יבנה בית כנסת כדי שאתה תגיע למלכות אלוהים. ולא מספיק. גם אם אמא שלך הייתה חרדית או יהודיה שומרת מצוות. זה לא מספיק. אתה צריך לקבל החלטה בחיים.
אתה צריך להכיר את אלוהים, אתה צריך לדעת שהשביל הוא מאוד מאוד צר. מה אתה עושה? הולך עם תליון, עם התנך? זה יושיע אותך? מי סיפר לך את זה? מישהו שמרוויח מיליונים? מה האינטרס של אנשים למכור דבר כזה? לא בא, אני שואל אתכם. מה האינטרס הראשוני? כדי שאנשים יקראו בתנך? לא. להגדיל את חשבון הבנק. בדיוק. ולמה הם פונים? לרגש. הספר הספרים, הספר הלאומי שלנו, עליך, אתה אפילו גם יכול להיות יפה, איך אומרים, ללכת עם וללכת עם, להרגיש עם, אוקיי? אתה הולך עם התנך, לא צריך לקרוא אותו כמובן, הרי זה מה שהשטן פוחד הכי הרבה, שאנשים מה? שיפתחו דבר אלוהים, חס וחלילה, ויקראו מה אלוהים חושב. אבל אם זה תלוי להם על הצוואר, מצידי תלך עם זה כל החיים שלך, זה לא ממש יציל אותך ולא יושיע אותך. מקסימום אתה תוכל להתפאר, תראו מה קניתי, או מה קנו לי. אבל איך אנחנו קוראים את דבר אלוהים? תקשור את הדברים האלה על היד שלך, שיהיו תוטפות בין אליך, זה לא תפילין שקושרים. ולשמוע את דבר אלוהים ולעשות את מה שאלוהים אומר. אפילו שלמה אומר, תקשור את זה על הגרגרות שלך. זאת אומרת, על החלק בזה שאתה נושם, גרגורת שלך. ולקשור את הדברים האלה, מה זה לקשור? את מה לקשור? את מה שאתה אומר. להגיע, לטפס על ההר הזה, מה אתה חושב שתעלה עם תליון? זה ממש יעזור לך. משה לא לקח איתו שרשרת עם התנך. הוא לקח איתו את האופי שאלוהים יצר בו. ועל זה אנחנו דיברנו היום. עלה אליי, העלה הזה שאלוהים אמר למשה, תעלה אליי, זאת קריאה לכל אחד מאיתנו דרך אגב. תעלה אליי. לא חשוב אם נעלה הרים, או כפכפים, או מה שלא יהיה. תעלה אליי עם התכונות שאני דיברתי עליהן. אלוהים יודע שזה באמת, אנחנו יושבים פה היום, אני ראיתי חלקכם עשו ככה עם הראש, וזה לא מספיק. אז ההסכמה היא, היא התהליך הראשוני, וזה נכון. ואנחנו מסכימים כדי להחליט. נכון? אנחנו מסכימים כדי להחליט. כשאנחנו מחליטים, אנחנו צריכים לבקש מאלוהים את הכוח לעשות את מה שהוא אומר. שאלוהים יברך אותנו, שהדברים ששמענו היום יהיו באמת נר לרגלינו, ולא שאף פעם לא נחשוש מפעולה שאנחנו נעשה לכבוד אלוהים שהיא קשה מדי בשבילנו. שאלוהים יברך לכולכם, אני רוצה לבקש עכשיו שכולנו נתפלל ביחד וניתן לאלוהים להדריך את המחשבות שלנו. אמן. בואו נתפלל. אבינו מלכנו, אנחנו קוראים ברך לפניך כי אתה מלך מלכי המלכים. ואנחנו מודים לך על ההזדמנות שנתת לנו היום לקבל החלטות בחיים שלנו. אבא, הקריאה שלך עלה אליי למשה, היא קריאה שמופנית לכל אחד מאיתנו, אבא, לעשות את החלק שלנו, לקבל אבא החלטות בחיים וליישם אותם. אנחנו מודים לך שאתה נותן לנו את ההזדמנות לשמוע את המילה שלך, אבל מעבר לכך, לקבל אבא פתח למחשבות שלך, לדרך שאתה פועל בעולם, לתוכנית הפנטסטית שלך לעמך ישראל. התוכנית הזאת, אבא, שיכולה לגלות אותך לעולם על ידי האופי שלנו, על ידי האכפתיות שלנו, על ידי האמונה, אבא, המוכנות שלנו לציות, וכמובן האכפתיות שלנו מאלה שאנחנו פונים אליהם. תברך אבא את הילדים שלנו, את האורחים שלנו שהגיעו היום. שכולנו, אבא, אנחנו ניתן את הכבוד לך בכל מה שאנחנו עושים, בכל דבר ובכל רגע בחיים. תודה על הכל, בשם היקר של ישוע המשיח. אמן.